תולדות יצחק בן אברהם. מה הם התולדות האלה? אומר לנו רש"י, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. מה זאת אומרת? זה אומר שיעקב ועשיו מבטאים במידה מסוימת את האידיאלים של אברהם ויצחק. אברהם כולו חסד, יצחק כולו דין. וכך גם יעקב ועשיו. יעקב מאמץ בעיקר את החסד של אברהם, ועשיו מקצין את הדין של יצחק. אמנם, זה הם לא בדיוק דומים לאבותיהם, אברהם ויצחק שניהם צדיקים, מה שאין כן יעקב ועשיו, שאחד צדיק ואחד רשע. אבל אנחנו לא מדברים על ההתנהגות, כי אם על הזהות. נאמר, והתרוצצו הבנים בקרבה, אומר רש"י, שהיו מריבים בנחלת שני עולמות. מה הם שני העולמות? אנחנו מכירים עולם הזה ועולם הבא. מה רצה כל אחד מהם? אם נאמר שיעקב רצה עולם הבא ועשיו רצה עולם הזה, אז אין פה מריבה. כל אחד מסכים שהשני ייקח את החלק השני. אלא אומר המהר"ל מפראג, גם יעקב וגם עשיו שניהם רצו את שני העולמות. אלא שליעקב יש נטייה טבעית אל העולם הבא. הרוחניות יותר חזקה אצל יעקב. האתגר, המשימה של יעקב, זה לרשת את העולם הזה. וזה בעצם מראה שלאורך ההיסטוריה של בני יעקב, היהודים, הזמנים של הצלחה פוליטית היו יחסית קצרים. אבל המשימה היא להתפייס עם העולם הזה ולרשת אותו, להגיע לקדושת המקום. מעין מה שבימינו אנחנו זוכים על ידי שיבת ציון והקמת מדינת ישראל. לעומת זה, אצל בני אדום, עשיו, שהייעוד שלהם מתממש על ידי רומא והמערב, הרי אצל הרומאים העולם הזה היה מובטח. עולם הזה מובן מאליו. עד כדי כך שחז"ל העירו שעשיו בגמטריה שלום. בגלל שהוא השולט בעולם הזה, הוא כופה את השלום, והבעיה שלו זה עולם הבא. בני אדום לצורך זה חידשו את התיאולוגיה הנוצרית כדי להציל את האדם מן האבדון ולרשת עולם הבא. פרשתנו מראה שגם יעקב וגם עשיו נמצאים במאבק מתמיד כדי להשלים את עצמם. יעקב על ידי שהוא מקבל בסופו של דבר גם את ברכתו של עשיו ולא רק את ברכתו של אברהם, הופך מיעקב שהוא בסופו של דבר קצת חלש, רק רוחני, הופך להיות גם ישראל, על ידי שהוא מחבר את העולם הרוחני ואת העולם הגשמי. כאחד, יעקב, עם הברכה של עשיו, הוא זה שנהיה ישראל.